אז מה קורה חברים שלי? כאן יונתן ישר, וברוכים הבאים לי עוד סרטון. והיום אנחנו בפרק ראשון של הדבר הזה. לא זוכר איך קוראים לזה. אני רגע עורך לכם כי ייקח שנים עד שזה יעבוד. לא, בעצם בואו נקנה. אוקיי. נעלם. אני מחכה עכשיו שלי. זהו, אז המשכנו. רגע. נו כבר. אוקיי, זהו. יאללה. אני עומד לעשות פתיח לסרטונים שלי. סוף סוף. ואז עומד להיות לי מלא לייקים. במיוחד בגלל האתר החדש שהורדתי שמצלם מסך. ואז אני אוכל לערוך. תוך כדי. כי אני מצלם סרטון. אתם יודעים שזה לא באמת כל כך קל להתחיל לעשות סרטונים ביוטיוב. אין לי כוח לזה. אבל בגללכם אני עושה את זה. רק בגללכם. שיהיה לכם קצת מעניין. הוא נכנס לגיהנום. אני מעדיף לעלות. מישהו נכנס לגיהנום. כן, צונאמי שוב פעם. כי אני לא התחלתי את זה מההתחלה. לא היה לי כוח להתחיל את זה מההתחלה. דו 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 דו. רגע, אני מציל. הנה. יאללה. בואו נעלה. יאללה. הצילו בחניות מתנגשות מסתובבות שמנסות להרוג אותי. טורנדו גם. זה הדבר הכי מטומטם והזוי שראיתי בחיים שלי. טורנדו לא. טורנדו טוב. יש. שיהיה טורנדו טוב. לא רע. לא שמתי לב שתותחים יורים בנו. למה אני הכי ענקי כאן? כי אני גדול, אתם קטנים. אני גדול, אתם קטנים. אני היחיד הגדול כאן בעיר הזה. הקטן הזה. הצילו. פתח תקווה יותר גדולה מהעיר הזה. זה העיר שאני גר בה. נו, כבר תיגמר סרטון. סתם, לא בא לי לגמור. לא שמתי לב לבן אדם הזה שכל הזמן מנסה להרוג אותנו. והגיהנום. כן, מי שנכנס שם הולך לגיהנום. יאללה, בואו נעלה. בואו נעלה בקל. בואו נעלה בקל. יאללה, בקל. ראיתם? נשאר 5 אנשים, אני היחיד הפרו. נשאר 5 אנשים. אני עם פן. לקחו לי את הפן. יש, אין יותר.
יאללה, מה זה? מה זה החילזון הזה? עליתי. נו. גשם. מה זה? למה הייתי צריך לעלות? סתם. הייתי צריך לעלות סתם. יאללה, בואו נמשיך הפעם בסרטון באמת. יש פה ליצן משוגע שבטח רוצה להרוג אותנו, כן? וגם גלגל ענק משוגע שרוצה להרוג אותנו. תפסיק לקפוץ. תפסיק לקפוץ מעצבן. תפסיק לקפוץ. סוף סוף. מתתי. לא מאמין. לא מאמין. לא מאמין שמתי. לא מאמין שמתתי. אני לא מאמין שנגעתי. שנתנתי לגעת בדבר הזה. לא ידעתי מה זה, אז הלכתי. כן. לא כבר! אני עורך. 3, 2, 1, עורך. יאללה. אז חזרנו. לא לאנשים נופלים מהשמיים הגיוני, ולא באים מהאי שהיינו בו, שזה בערך שמה. נראה לי. לא זוכר. אבל זה איפשהו שמה. בין האיים האלה. זה לא בשמיים. אני יודע. זה נראה כמו 30 אנשים. הייתי בדיוק 30 אנשים. אבל אני לא ספרתי. אני מבטיח לכם, אני לא ספרתי. אני מבטיח לכם, אני לא ספרתי כמה אנשים היו פה. ואיך קראת לעזרה? סוניק? כן, קרא לעצמו סוניק. גם דביל. אני היחידה לא דבילי פה. למרות שזה לא השם שלי ברובלוקס באמת. כאילו השם שלי ברובלוקס זה ליאם, כן, אבל זה לא השם שלי האמיתי. זה מטומטם. פשוט כאילו היה לי כוח לכתוב את השם שלי. הוא ארוך מאוד. אז יאללה, בואו נמשיך, ופגע בי משהו, לא שמתי לב. זה לא נגיד. כן, צ'ה. אני מדהים אנשים. אוף, אין לי עוד פעם. זה היה מצחיק. איך קוראים לה? איך היה דמות שלי? היא, הבנתי. היא לא יודעת. לא, אני לא רוצה, כי אני באמצע סרטון. אתה לא רוצה פסטה אדומה? לא, כי אני באמצע סרטון. כי אני באמצע סרטון. אז שהוא יאכל פסטה אדומה. כי אני באמצע סרטון. טוב, כשתצא תגיד. יאללה, אני קופץ הכי גבוה פה. יאללה. צ'ה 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 צ'י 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 צ'ו צ'ה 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 איש מכוער צ'ה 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 כלב מכוער צ'ה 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 ואני מכיר את הסדרה הזאת צ'ה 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 ראיתי אותה בגיל יותר קטן צ'ה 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 אני קופץ כל כך גבוה. אני קופץ כל כך גבוה. איך אני קופץ כל כך גבוה. אני יכול לקפוץ לפה.
באופן קופץ גבוה. קלות. אין לי עוד את זה. זה יותר טוב. כי זה יותר גבוה. וואי, זה ענק. אף אחד לא מספיק לעלות לשם בזמן, ידעתי. אבל כולם באמצע. כולם באמצע, כי הם עושים דייט ביחד. למרות שדייט זה רק כבן ובת. אבל בסדר. מה זה? לא, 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 אין סיכוי שאתה תמשוך אותי לשם. לא תוך כדי זה. לא, לייזרים רעים. לא, מאוורר רע. מאוורר רע. מאוורר רע. מאוורר רע. יש. הצלחתי לשרוד את המאוורר. כן, עוד מעט שאני עומד, שם לייבים וזה אני בחיים לא יעשה. כי אני לא מגיע ל50,000 סאבים. המטרה של יום זה להגיע ל10 צפיות, כי בפעם הקודמת לא הצלחנו. למרות שבסרטון, יודעים מה? בסרטון הראשון, כל סרטון ראשון, אני לא אומר לכם כמה צריכם להגיע. וגם לא כותב בתגובות. אני פשוט סרטון. כרית, יש לי כרית, מלחמת כריות, בבקשה. לא, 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 בבקשה, לא, יש פה תוך כדי לייזר. בבקשה, אל תיתנו לי. יש, אין עוד. לא, אין עוד את הכריות, אבל איזה כיף. לפחות אין עוד את הכריות. וואט קפצתי? לא קפצתי? לא יודע. לפחות משהו אחר. לא הבנתי, זה הורא עליי או לא? אוקיי, לא. די, איזה קשה זה המשחק הזה. כאילו זה רק עניין של מזל אם אתה תמות או לא. תמנון ענקי. תמנון אפשר נשיקי? מה הוא עושה? כלום? כלום. יש, נשקתי תמנוני. אוף, שונא את הקטע הזה. שונא אותו. ויש עדיין 19 אנשים. ועדיין לא מת. וזה היה איזה 10,000 דקות. הדבר הזה. יאללה. ממשיכים. מה לעשות עכשיו? לא זומבים. ראיתי אותך, לא ראיתי אותך, אבל בהתחלה כאן לא קורא מה שכתוב למעלה כי אין לי כוח. לא, למה מתתי? איך מתתי? הם עבדו עליי בטח. הם עבדו עליי. אז כן חברים, זה היה הסרטון שלי, מקווים שנהנתם, ויאללה ביי. יותר מקווה. אז ביי! ותכתבו לי תגובות כבר.